שלום תלמידי איזי ווי. בואו נראה את השאלה הבאה. יש לי דבר שמחלק 12 חבילות ב-4 שעות. ושואלים כמה חבילות ייקח לו לחלק ב-40 דקות. נראה שזוהי שאלת הספק, כיוון שנתון לי הספק של 12 חבילות ב-4 שעות, ושואלים אותי על הספק, על כמות העבודה, עבור 40 דקות. שאלה זו אני יכול לפתור בעזרת שיטת הצפרדע. יש לי 12 חבילות ב-4 שעות. כלומר, בשעה אחת, אני מחלק ב-4, ומחלק 3 חבילות. 3 חבילות בשעה. אני יכול גם להפוך ל-3 חבילות ב-60 דקות. שואלים אותי לגבי 40 דקות. אני יכול תחילה לחלק ב-3 ולמצוא שחבילה אחת ייקח לו 20 דקות לחלק. כלומר, כאשר אני מכפיל ב-2, אני יכול לראות שב-40 דקות הוא יחלק 2 חבילות. כעת אני יכול לסמן את תשובה מספר 2 ולהמשיך הלאה.